איזה ספר אתה נותן לי עכשיו? זה שלך, אדון. כן? כן. תהיה בריא. כל הכבוד. אני רוצה לספר לך משהו. מה? אפשר? מה, כן. תשמע. רק לי, לא כולם. לא, אבל אני אספר לך, אתה תעביר להם. רגע, רגע. למה אני צריך להעביר? צריך לספר לכולם. אתה תהיה כמו זירקלה. אני אראה לך, תראה להם. לא, בא אני. דבר, דבר. תקשיב. היה רב באמריקה. אתה היית באמריקה, דוד? אני לא. מה יש לך לעשות שם? אני אוהב ישראל. אין כמוך בעולם. תקשיבו רגע, עודד כפרה עליך, תקשיב. היה רב באמריקה, קראו אותו יואל טטנבוים. זה הרב ביסטמר, תקשיב. הוא ישב בכיסא. היה לידו אחד כמוך, איש טוב נאמן, היה עוזר שלו. כן. יום אחד בא בן אדם עם קביים, קביים, כן. אתה יודע, קביים. כן, כן. אמר לו, שלום הרב, שלום, עד שהגעתי אליך הרב, אני צריך עזרה הרב. כן. הרב היה מרחם. אמר לו, איך אני יכול לעזור לך? מה אני יכול לעזור לך? אמר לו הרב, אני לא נעים לי, לא נעים לי הרב להגיד לך, אבל אני מגדל ילדים 8. אמר לו, כל הכבוד. אומר לו, אבל אני מגדל לבד. הרב התחיל לבכות, אמר לו, ואיפה אישה? אומר, אין אישה. אומר, מה אתה אומר? 8 יתומים, הרב אומר, יתומים. הרב התחיל לרחם. אמר לו, מה אתה צריך? אמר לו, לא רק 8 יתומים מגדל, אני גם תראה, אני נחה, רגל שבורה. הרב, הרב, הרב התחיל, ידעו שהרב רחמן. טוב, לא עובר כמה דקות, אומר לו הרב, אתה יודע, חוץ מזה שהם יתומים, הרגל שבורה, גם אין לי עבודה, הרב. אמר לו, מה אתה אומר, אין לך עבודה? אומר, אין עבודה. אומר לו הרב, אולי יעזור לי. אמר לו, בטח. אמר לו, עוזר שלו, תביא פנקס צ'קים. הוציא פנקס צ'קים, אמר לו, תביא את העת. הרב התחיל לקחת את העת, רושם אחד, אפס. אפס, הוא עוד שני אדום לב, רואה הפסים, אפס. והוא אומר לו, הרב, אתה יודע, 8 יתומים, אין מי שיעזור לי. הרב טטנבוים אמר לו, טוב, היה שם 100, אתם יודעים, בחיים להגיד מישהו אפס, זה לא פשוט, כל אפס זה משנה בין 600,000 ל-6 מיליון, או 600,000 ל-60,000, כל אפס זה משהו גדול בחיים. בסוף לא ישר לאחד רק, אתה לא אופטימי, דוד, חכה רגע. הוא ראה את האפס, הוא עשה עוד אפס, הוא ראה אלף, קצת, היה לו קצת, כמעט תחיל לרוץ. אז הוא אומר לו, אבל הרב, אתה יודע, גם אין לי עבודה ואין לכם איזה לא, ואין לי גם ביטור, הוא ראה, ככה רשם לו עוד אפס. נתן לו $10,000 צ'ק. הוא ראה את הצ'ק מבסוד, לרב. הוא יצא עם הקביים, זה היה כזה, לא טיפש. כזה חכם, הרב היה רחמן, הרב ראה הכל ורוד. זה שישב ליד אמר, משהו פה לא נראה לי. הוא עשה יותר מדי תנועות של איזה לא יודע מה, משהו פה לא נראה לי. מה עשה? אמר, אני אעקוב אחרי זה עם הקביים. עקב אחריו דקה, שתיים, שלוש, ארבע, ראה באמת, צולע, הקביים, מסכן. אמר, טוב, החושד בקשרים לוקה בקופו, מה אני כזה, מה אני כזה, תמה, אמר. למה חשדתי בו? פוסל במו פוסל, מה אני? איפה הקו זכות שלי? מה הרב? מה הרב רוח הקודש? מה הרב לא יודע מה הוא עושה? איך אני צריך לעשות, צריך לעשות תשובה מול הרב, אמר. תקשיב, לא עובר כמה שניות. הוא מסתכל שמאלה, ימינה, עם הקביים. אחורה, קדימה, מסתכל על הצ'ק, נכנס לקזינו. כמו, רץ! כמו בביטוח לאומי נכנסים עם קביים. משהו כזה, כן. הוא ראה את זה. הוא ראה את זה, לא יודע מה לעשות, לא עבר כמה דקות. הדילר לוקח את הצ'ק עם הז'יטונים. הוא מסכן, הלך לרב טטנבוים. אמר לו, הרב, הרב, אני לא יודע מה להגיד לך, הרב, אל תשאל איזה עקיצה קיבלנו. אמר לו, עקיצה, מה זה עקיצה? אמר לו, הרב, אל תשאל מה קרה, אמר לו, מה קרה? הוא אומר לו, זוכר זה שהיה פה לפני חצי שעה עם הקביים? הוא התחיל לבכות את הרב, אמר לו, נו, קביים כן. עם הילדים, נו. אומר לו, היתומים, היתומים. הוא אומר לו, נו, כן. הוא אומר לו, זה בלי עבודה. הוא אומר לו, כן, מה קרה? הוא אומר לו, עבד עלינו. מספר המשמש העוזר, מספר שהרב טטנבוים התחיל לחייך ולבכות. אמר לו, הרב, אתה לא הבנת. אמר לו, אה? אמר לו, אתה לא הבנת, זה שהיה פה עבד עלינו. אמר לו, מה? מה עבד עלינו? הוא לא נכה? אמר לו, לא. אין לו יתומים, לא. יש לו עבודה, הוא אומר, כנראה. איזה שטבח שמולד, תעשה סעודה. אומר לו, הרב, לא הבנת. זה שהיה פה שיקר אותנו. אמר לו, ברוך השם, מה עדיף היה לי? שהייתי הולך לישון בלילה עם כאב לב, שיש אבא ושמונה יתומים?
עכשיו שאני יודע שהוא לקח את ה-10,000 ושיקר לי, אני יותר רגוע מאשר עכשיו שיש עוד יתומים בעולם ואבא, אלמן. זה לב. לב, באיזה צד? אתה יודע מה אתה שואל אותי. עודד, דה לך, תביא עוד כוסית, עודד, תשים עוד כוסית. עודד, דבר, תשים עוד כוסית, דבר. לא, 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 זה דיבה, דוד, אל תדרדר אותי. אפשר כמה מילים? יש לי כפרה עליך, יש לי. כמה מילים, אחותי, אני יכול לדבר? רגע, אני רק אסיים, אני מקדים אותך. לא, אתה לא מסיים, אתה תשמע רק. סליחה. אני רק מקדים אותך, אני מקדים אותך, דוד. לא, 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 אתה תשב קצת על חשבוננו.